שלום וברכה וערב טוב. נתבונן היום בכוח הנתינה, במשמעות של הדברים, בתועלת שהאדם מפיק לעצמו, בשלמות האנושית שהאדם יכול להגיע אליה, וגם בסגולות, במסוגלות, מה אדם מרוויח מבחינת ההשפעה העל טבעית על חייו בעולם הזה ובעולם הבא. משלי פרק י', שלמה המלך מתחיל את הסדרה החדשה של המשלים. ספר משלי מחולק לשלושה חלקים. החלק השני עוסק במשלים קצרים של דבר והיפוכו. עד כאן היו סדרות של הנחיות, של משלים, משל ונמשל. כאן שלמה המלך עובר לפסוקים שבכל פסוק יש דבר והיפוכו, חיובי ושלילי, כדי שכל אדם יבחר לעצמו איפה אתה רוצה להיות כאן או להיות שם, ותדע את התוצאות. פרק י' פסוק א', משלי שלמה. הספר התחיל במילים משלי שלמה בן דוד, אבל סיים סדרה אחת, כעת מתחיל את הסדרה השנייה, שהיא בסגנון קצת שונה. משלי שלמה, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. לא יועילו אוצרות רשע, וצדקה תציל ממוות. המקור של הפסוק המפורסם, צדקה תציל ממוות, זה כאן בספר משלי. לא ירעיב השם נפש צדיק, והבת רשעים יהדוף. נראה מה כתוב כאן. מתחיל שלמה ואומר, בן חכם ישמח אב, ובן כסיל הוא התוגה. מה זה תוגה? מלשון יגון, הצער של האמא. למה בבן חכם האבא שמח יותר מהאמא, ובבן כסיל האמא מצטערת יותר מהאבא? נכון? זה מה שאומר בפסוק. בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. לפי הפשט, הרי כל פסוק יש לו משל ויש לו נמשל, שכבר ראינו בתחילת הספר, שהמיוחד במשלי שלמה, שהמשל הוא אמיתי מצד עצמו. יש משלים שהם לא אמיתיים. יש משל, אריה פגש שועל ואמר לו. הוא באמת פגש שועל, הוא באמת אמר לו, השועל ענה לו, זה משל. רק לקחת את הרעיון ומזה תעבור לנמשל. אבל אצל שלמה כל המשלים הם אמיתיים מצד עצמם. המשל עצמו הוא נכון לחלוטין, אתה יכול ללמוד ממנו לעצמך. רק יש לו גם נמשל, וראינו משלים שיש להם כמה נמשלים, שהנמשל עצמו הוא משל לנמשל אחר, עמדנו על כך בפרקים הקודמים. כאן בפשט הפסוק אומר שלמה, כשיש בן חכם, האבא שמח יותר מהאמא, כי לכל מקום שהוא מגיע, הוא שומע שבחים, שומע מחמאות. בדרך כלל מי נמצא יותר עם הילדים בבית, האבא או האמא? האמא נמצאת יותר. והילד הכסיל, שהוא לא חושב, כשהוא מדבר כאן על בן חכם, הוא לא מדבר על IQ בלבד, שיש לו IQ גבוה, אלא הכוונה בן חכם בהתנהלות שלו, שיש לו תרבות, יש לו דרך ארץ, המידות שלו מתוקנות, המעשים שלו מאוזנים, הדיבורים שלו נעימים לסביבה. זה נקרא חכם. אדם שהוא חכם יודע מה לומר ומה לא לומר. כמה אנשים סבלו בחייהם רק בגלל שלא הם שליטה על הפה. לא לחינם אמר שלמה המלך, מוות וחיים ביד לשון. לקח את הדברים הכי חשובים, מוות קיצוני לצד אחד, חיים קיצוני לצד שני. הוא אומר, תדע שהפה יותר מנשק, יותר מכל דבר אחר. אתה יכול עם הפה ליצור לעצמך חיים טובים, מאושרים, חברה טובה, שלום בית, רק תשלוט בפה, הילדים מחונכים טוב. ואם לא, אתה יכול להרוס לעצמך את החיים, להגיע לחיים מרים ממוות, שכולם מסוכסכים איתך ואתה לא טוב לך בחיים. הכוח של הפה, אדם צריך לפקח על הפה, לא להוציא מהפה מה שעולה במחשבה מיד להוציא. חז"ל אמרו שאם מילה עולה בסלע, סלע זה מטבע שהיה בזמנם, כמו שקל של היום, אז שתיקה שווה 2. אתה מרגיש אם אני מדבר, אני תורם פה משהו. עדיף שתשתוק, תרוויח כפול. הכוונה בהרבה מצבים, יש גם פסוק שהגמרא מלמדת על מה שכתוב בתהילים, האומנם אלם צדק תדברון, משרים תשפטו בני אדם. פשט הפסוק זה פשט הפסוק, אבל בדרש מסבירים חז"ל, האומנם מלשון אומנות. מהי אומנותו של אדם בעולם?
ישים עצמו כאילם. האומנם אלם, זו אומנות, לעשות את עצמך כאילו אתה אילם, אפילו שיש לך מה לומר. האם גם בדברים טובים, גם תעשה את עצמך כאילם? תלמוד לומר, צדק תדברון, המשך הפסוק, דברים שהם צודקים, דברים שהם טובים, שהם מועילים, שתורמים, אתה עושה טוב על הלב של אנשים, נותן עצה, נותן הדרכה, מחנך את הילדים, יוצר אווירה טובה, דיבורים טובים, דברי תורה, תדבר, צדק תדברון. זו אומנות, אומנות מתי לדבר, מתי לא לדבר. כל זה נכלל בבן חכם שהוא ישמח אב, כמובן שגם האמא שמחה, אבל האבא יותר מקבל איפה שהוא הולך, כולם משבחים איזה בן יש לך. ובן כסיל, כסיל פירושו של דבר שהוא אין לו תרבות, אין לו מחשבה, הוא לא הבחינה של חכם הרואה את הנולד, לחשוב צעד קדימה. זה נקרא כסיל. נמצא הרבה בבית, כי אין לו פעילויות, אין לו עשייה, יושב רובץ כל הזמן, ולמי הוא צובט את הלב? את הלב של האמא, האבא לא הרבה נמצא שם, האמא רואה והיא זו שמצטערת. זה פשט הפסוק לפי שביארו כאן המפרשים. אבל הנמשל של הפסוק, מביאים כאן המבארים, כך רש"י כותב, בן חכם ישמח אב, זה הקדוש ברוך הוא. ומי זו האם? כנסת ישראל. בתנ"ך הקדוש ברוך הוא נמשל לאיש, כמו בשיר השירים, ועם ישראל נמשל לאישה. הוציא אותה ממצרים, זה הבחינה של האירוסין, מעמד הר סיני, בחינת החופה, כמו חתונה שקדוש ברוך הוא כרת איתנו ברית במעמד הר סיני. על זה אומר שלמה המלך, כל יהודי, הוא לא מדבר כמו במשל, במשל מדבר על ילד קטן, ילד צעיר, שאם הוא חכם משמח את האב, אם הוא כסיל מעציב את האמא. בנמשל הוא מדבר על כל יהודי, על כל יהודייה, שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם. והוא אומר, כשיש בן חכם, כלומר שהולך בדרך נכונה, בוחר לצעוד בדרך השם, לעשות את רצון השם, גם דברים שלא כל כך מסתדר, אבל הוא יודע, זה הנכון, זה מה שאני עושה. הוא משמח את אביו שבשמיים, ישמח אב. אבל אם יש בן כסיל שהולך בדרך לא טובה, הוא גורם צער לעם ישראל. זה התוגת אמו, גורם צער לעם ישראל. למה? כי יש דין ערבות, כל ישראל ערבים זה לזה. כשיהודי מקיים מצווה, הוא תורם לכל עם ישראל. מאזן החובות והזכויות של עם ישראל מקבל עוד מצווה. עשה חסד, נתן צדקה, שבת, דברי תורה, אתה נותן במשקל שמירה והגנה על עם ישראל. אדם שעושה עוון, מוסיף בכף המאזניים, זה לא רק עניין אישי שלו, שהוא אחר כך על הכל אתה עתיד ליתן דין וחשבון. גם הוא מזיק לעם ישראל. לכן בן כסיל תוגת אמו. כך מסביר רש"י את הנמשל של הפסוק הזה. לא יועילו אוצרות רשע וצדקה תציל ממוות. כמו שבפסוק הראשון יש צד חיובי, בן חכם ישמח אב, בן כסיל תוגת אמו זה הצד השלילי, כך כל הפסוקים הבאים. אוצרות רשע זה אדם שעוצר, אוגר הרבה כסף, אבל מאיפה יש לו את הכסף הזה? מרמאויות, מרשע. רימה אנשים בעסקים, לקח כספים שלא מגיעים לו. אומר הפסוק, לא יועילו אוצרות רשע. למה אתה רוצה להיות עשיר? כי אתה רוצה שזה יעשה לך טוב, שתוכל להשתמש בכסף, ליהנות מהחיים. תדע שבשורה האחרונה, כסף שהוא לא בא ביושר, הוא לא מועיל לאדם. בשלב מסוים, הוא מאבד אותו. וצדקה תציל ממוות. לעומת זאת, כשיש לאדם כסף נקי, זה שלו. עבדתי על זה, טרחתי, למה שאני אתן לאחרים? אני רוצה ליהנות, זה כסף טהור וקדוש. לא גזלתי, בהגיע כפיי השגתי. בכל זאת אומר שלמה, וצדקה תציל ממוות. מה פירוש המילה צדקה? הגאון מווילנה מסביר, יש צדק ויש צדקה. המילה צדק מתייחסת למה שנכון לעשות על פי הדין, מצד האמת. למשל, אדם שעובד אצלך, בא בסוף החודש, מה עם המשכורת? אתה משלם לו. מה ששילמת לו זה צדק או צדקה? זה צדק. על פי האמת מגיע לו, הבן אדם טרח, אתה נותן לו. צדקה אומר הגר"א, שאתה נותן לו מה שלא מגיע לו, רק כדי לספק את צרכיו. זה נקרא צדקה. כלומר זה ריבוי, כמו שיש ילד וילדה, שזה
כל האות ה', אות שהיא פוריה יותר, מלך, מלכה, האות ה' יש לה כוח גדול להוציא מהכוח אל הפועל. אז יש צדק שזה מצומצם, זה האמת. אבל הצדקה היא מתרחבת יותר, כלומר, אף על פי שלא מגיע לבן אדם, אתה לא חייב לו כלום, למה שתיתן לו? אבל אתה אומר, הבן אדם הזה זקוק, אני אספק לו את הצרכים שלו. זה נקרא צדקה. על הצדקה כתוב שצדקה תציל ממוות. נקרא עוד פסוק ואחר כך נרחיב בעניין הזה. לא ירעיב השם נפש צדיק, והבת רשעים יהדוף. כלומר, אל תפחד לתת צדקה, כי אתה אומר, אולי אם אני אתן לאחרים, אז אולי יחסר לי. אולי יום אחד אני אהיה רעב. על זה ממשיך שלמה ואומר, אין לך מה לדאוג. כשאתה עושה צדקה, כשאתה הולך בדרך נכונה, לא ירעיב השם נפש צדיק. הוא לא ישאיר אותך רעב. מי שמאמין בבורא עולם יודע שהכל בהשגחה. אז לא ייתכן שמטוב שתעשה אתה תסבול. מה קורה במצב שאדם אומר, תשמע, נתתי צדקה ופתאום הפסדתי כסף? התשובה, בלי הצדקה היית צריך להפסיד 1,000,000. בזכות הצדקה הפסדת רק 500,000. אבל אין מצב שהאדם יפסיד בגלל שהוא עושה טוב. לפעמים הוא יכול לראות, עשיתי טוב וחטפתי מכה. אבל תחשוב בהיגיון, בגלל הטוב שעשית תחטוף מכה, ודאי שלא. רק כנראה שהמכה הייתה צריכה להיות מאוד גדולה. היו 2 מקרים ששאלו אותי, פעם בחורה שאלה ופעם בחור שחזר מסמינר, שהם התקשרו לשאול עם דבר שמאוד הפריע להם. עשו מצווה מאוד גדולה באותו יום, כל אחד עם הסיפור שלו מה המצווה, היא נתנה צדקה, הוא הביא חברים לשיעור, ולאחר מכן הייתה תאונת דרכים. זה הפרש של כמה שנים בין סיפור לסיפור. אבל בשני המקרים, השאלה שלהם, איך ייתכן שאחרי שעשיתי מעשה כזה טוב, הרכב יתרסק לחלוטין. נכון שאני יצאתי חי וכולם אומרים שזה פלא גדול, איך אפשר לצאת חי מרכב מרוסק, אבל למה אחרי המעשה שעשיתי הרכב יתרסק? מה התשובה? בלי הצדקה, בלי המצווה, יכול להיות שלא רק הרכב היה מתרסק, עוד מישהו היה מתרסק שם. אבל בזכות הצדקה, רק הלך הכסף, הלך הצדקה, זה הכפרה, שזה בא לכפר על זה, ואתה ברוך השם. איך כתוב שם, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו בתהילים. שאדם יכול להינצל על ידי המעשים הטובים שהוא עושה. לכן אומר כאן שלמה המלך, כשאתה נותן צדקה שהיא תציל ממוות, אין לך מה לדאוג שאתה תפסיד מזה, לא ירעיב השם נפש צדיק, צדיק זה מי שעושה את הצדקה, עושה את המעשים הטובים, והבת רשעים יהדוף. הבת זה שבר, דברים לא טובים שהרשע עושה, ולמה הוא עושה את זה? כל העוולות, כל הגנבות, כי הוא רוצה ליהנות, יהיה לי הרבה, ואז אני אהנה מהדברים האסורים, אבל תדע שאת זה הקדוש ברוך הוא יהדוף, הוא לא ייתן לרשע ליהנות באמת מהעוולות שהוא עשה. גם אם יש לו יותר כסף, והוא ינסה לחגוג עם זה משהו, פתאום יש שם איזה פיצוץ בתוך הסיפור, שיהרוס לו את הכל. בפועל, בשורה התחתונה, הוא לא יוכל ליהנות מהדברים שהוא לקח אותם בדרך של עוולה. בחודש אדר, כידוע, יש מצווה לתת זכר למחצית השקל. התורה אומרת, ונתנו איש כופר נפשו, ביארו חכמי הרמז, המילה ונתנו היא מילה מאוד מעניינת. זו מילה שאתה יכול לקרוא אותה מההתחלה לסוף, ונתנו. עכשיו תקרא אותה מהסוף להתחלה, איזו מילה תקבל? גם ונתנו. לומר שכשהאדם נותן, נראה לו, מה זה הנתינה? זה יצא ממני לאחרים. אבל תדע, אתה נותן, ונתנו זה גם חוזר אליך, אתה מקבל אחר כך פי כמה, תכף נראה במה זה בא לידי ביטוי. גם המילה מחצית, ששלמה המלך אומר כאן, הוא צדקה תציל ממוות. המילה מחצית של מחצית השקל שכתוב בתורה, כשבית המקדש היה קיים, כל חודש אדר, כל אחד היה מביא מחצית השקל, היה מטבעות של שקלים. בפרויקט של סינון העפר מהר הבית, הציבור יודע שהוואקף הרס שם הרבה בהר הבית, עשו שם ממש הרס נורא של עתיקות, והוציאו שפך של 400 מסעיות מחוץ להר הבית, שפכו את זה ליד. ויש כמה אנשים טובים, פרופסורים, שהביאו מסעיות, אספו את הכל, לקחו את הכל להר הצופים ומסננים את כל העפר. ומצאו שם מטבעות של מחצית השקל מהחצר של בית המקדש, מתקופת בית שני. אפשר לראות את זה במוזיאון ישראל, מטבעות של מחצית השקל.
כמו שיש היום חצי שקל, כי פעם היה לירה, עכשיו יש שקל, אז היה מטבע של שקל, וזה השיעור של מחצית השקל, שהם מביאים את זה לבית המקדש. היום נותנים לתלמידי חכמים, לכוללים, לישיבות, לבתי כנסת, לצדקות. זה הזכר למחצית השקל, כי אין לנו בית המקדש. אבל זה הולך לצדקה. המילה מחצית, גם הסבירו בה בדרך הרמז דבר מעניין. המילה מחצית מורכבת מ5 אותיות. יש אות אמצעית, שזו האות צדיק, ויש משני צידיה את אותיות ח' י', ויותר הלאה מהסוף מ' ת'. צדיק זה הצדקה שאדם נותן. מה עושה הצדקה? מקרבת את החי, האותיות ח' וי' שיש במילה מחצית, ומרחיקה את המת. שני הצדדים האחרים של המילה מחצית, מ' ות', זה המילה מת. כשאתה נותן צדקה, זה מקרב לך את החיים ומרחיק את המוות. למה? מה ההיגיון בזה? למה יש כזה כוח לצדקה, שצדקה תציל ממוות? התשובה היא טבעו של אדם כשהוא נולד, שהוא מרוכז רק בעצמו. זה טבע האדם. תראו, תינוק, ילד, הוא חושב על אחרים, יש לו בכלל כיוון לעזור למישהו כשהתינוק תינוק. הוא מרוכז רק בעצמו, רואה משחקים, רוצה לקחת לעצמו. הוא רואה אוכל, רוצה לקחת לעצמו, רוצה ממתקים. יש גילאים שאפילו לאחים ולאחיות הכי קרובים, מפריע לו שהם לוקחים. צריך לחנך אותו, להדריך אותו, ללמד אותו. בפסוק כתוב, עיר פרא אדם ייוולד. כשאדם נולד הוא כמו עיר פרא. אין לו תרבות, אין לו חינוך. ואחד החסרונות הגדולים של האדם, שהוא מרוכז רק בעצמו ואוהב רק את עצמו. בניגוד גמור לבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא רק נותן ולא נוטל. כשהאדם נולד הוא רק נוטל ולא נותן. יכול להיות שהוא נותן מצב רוח למשפחה, אבל לא מתוך בחירה שלו. שמחים שיש פה ילד, אז אוהבים אותו ונהנים מההתנהלות שלו. אבל הוא עצמו, מתוך רצון, מתוך בחירה לתת לאחרים, אין את זה לילד שנולד. ככל שהוא גדל, הוא מתחיל להשתנות. הוא מתחיל לקלוט, יש עוד אנשים בעולם. בשלב הראשון, הוא מתחשב באחרים מתוך אינטרסים אישיים שלו. גם כשהוא נותן, מה המטרה שלו? שידאגו לו, שלא יכעסו עליו, שיהיה לו טוב. אז גם הנתינה שלו היא לא מושלמת. מתי האדם מגיע לשלמותו האמיתית, מבחינת עיצוב האישיות, להיות אדם מתוקן? כשהאדם הזה הופך להיות דומה לקדוש ברוך הוא, שכל מהותו זה לתת. כשאדם מגיע למצב שהוא אומר, אני רוצה שלאחרים יהיה טוב. אני חי בעולם כדי שלכולם יהיה טוב. לא שהוא אמור לתת לאחרים לרמוס אותו ולנצל אותו ולהשפיל אותו. זה לא החינוך של התורה שאדם צריך לתת לאחרים שירמסו אותו. אבל בבחירה שלו, מתוך בחירה, אני רוצה לתת, רוצה לסייע, רוצה לעשות טוב לאנשים. ככה האדם מתרומם להגיע לשלמות שלו. כשהוא מגיע למדרגה הזו של עין טובה, שהוא רוצה שלאחרים יהיה טוב, הוא מקבל, מסבירים חכמי הקבלה, מערכות הגנה על טבעיות. לא רק צדקה תציל ממוות, שזה מלאך המוות, וגם אם מגיע יומו, הרי מה זה תציל ממוות? הכוונה שנגזר עליו. כל אדם לפני שבא לעולם, קובעים לו באיזה גיל הוא ימות. אחד בגיל 90, ההוא 70, זה 50, זה 30, ההוא 20. כל אדם, לפני שבא לעולם, קובעים לו כמה הוא יחיה בעולם. הצדקה שהוא נותן יכולה לגרום שגם אם נגזר עליו למות בגיל מסוים, הוא יקבל עוד שנים לחיות הלאה בעולם, והוא אפילו לא יודע שזה קשור לאותה הצדקה שהוא נתן לאחרים. גם מבחינת ההגנה, יש אצל המקובלים, זה מעשה כתוב גם בתלמוד, רק המקובלים מסבירים יותר את העניין הזה, שהעין יש לה קרינה. העין יכולה להקרין עין טובה ויכולה להקרין עין רעה. למשל, כתוב בגמרא, וזה נפסק להלכה בשולחן ערוך, אסור לאדם שיעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. כשאתה רואה שדה עם קמה, תבואה, כל השיבולים זקופים והמראה מרהיב, אל תעמוד ותסתכל בעיון, כי אתה מזיק בהסתכלות המתפעלת, לא בהכרח, אבל אתה עלול להזיק לבעל השדה. למה? כי העין מוציאה סוג של קרינה. היא לא רק קולטת גלי אור. פעם ידעו שאנשים רואים, אבל לא ידעו איך האדם רואה. היום יודעים שיש גלי אור שהעין קולטת אותם. כך יש גלים שהעין פולטת אותם, והגלים האלה עלולים להזיק.
מה הדבר שיכול להגן על האדם ששום קרינה לא תוכל להזיק לו, כשהאדם הזה עצמו הוא עין טובה? כשיש לאדם עין טובה, שהוא רוצה שיהיה טוב לאחרים, הוא אוהב את האנשים, הוא לא מרוכז בעצמו. מי שמרוכז בעצמו, נגיד את זה בעברית כזו של היום, אז בעצם הוא יוצר סוג של שדה אנרגטי סביב עצמו, שהכל נעול בתוכו. אין עליו שמירה מבחוץ, אז אחרים פוגעים בו, כי הוא מרוכז בעצמו. אבל כשהוא משדר טוב לאחרים, אני רוצה שלכולם יהיה טוב. הוא נמצא בחברה, נמצא במקום, אפילו באוטובוס, הולך ברחוב. הוא חי בתחושה, אם מישהו צריך עזרה, אני בשמחה אעזור לו. אני רוצה שלכולם יהיה רק טוב. הוא מרגיל את עצמו, קם בבוקר, מה אני יכול לעשות היום טוב לאנשים? איך אני יכול לתרום לחברה, לסביבה, לאשתי, לבעלי, לילדים? יש אנשים מבינים שלתרום לחברה זה רק מחוץ לבית. אבל ביהדות, קודם כל בבית. אחר כך גם תעזור לאחרים. אשתך זקוקה לעזרה, היא קודמת לכל החברים, לכל השכנים, לכל המכרים. אתה רוצה לעשות טוב? נכון שבחוץ אתה תקבל כבוד וגדולה, מה שלא תקבל מאשתך, שזה גורם לאדם סוג של נגיעה, לעזור לכולם, כי שם כולם אומרים, האדם הזה יש לו לב זהב, אשתו לא אומרת את זה. אגב, גם אישה צריכה ללמוד, תגידי לבעלך יש לך לב זהב, תני לו מצב רוח שירצה לעשות את זה עוד הפעם. כך בעל כלפי אשתו, לפרגן, להודות, אבל גם אם אין פרגונים. כשהוא אומר לעצמו, אני נותן, אני מעניק, אני רוצה לעשות טוב לאחרים. האדם הזה יוצר שדה של הגנה. מבחינה רוחנית, יש עליו מערך של הגנה, שגם אם יש קרינות של אחרים, שמקרינים לא טוב, זה לא יפגע בו. כי יש עליו כיפת ברזל, כי הוא משדר עין טובה. אצלו יש את האור הגדול הזה שבוקע ממנו להיטיב לאחרים, הוא שומר על עצמו בעניין הזה. נתבונן כעת בספר מעלות המידות. מביא כאן המעלה השישית, מעלת הצדקה, והוא מלקט מדברי חז"ל כמה וכמה דברים שנוגעים לענייני הצדקה. בגמרא מסכת בבא בתרא כתוב, שאלו את שלמה המלך, עד היכן כוחה של צדקה? אמר להם, צאו ראו מה פירש דוד אבא, דוד המלך, אביו של שלמה. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד, קרנו תרום בכבוד. מה פירוש קרנו תרום בכבוד? עולה ומתרוממת עד כיסא הכבוד. אצל חכמי הסוד יש דרגות בעולמות העליונים, אבל מצוות צדקה מגיעה עד כיסא הכבוד, כלומר הקדוש ברוך הוא אומר, תפתחו לו את כל הדלתות, את כל השערים, כי האדם הזה דואג לאחרים, הוא לא רק מרוכז בעצמו. ועל זה אומר שלמה, תראו מה אבא אמר, דוד המלך, פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. הגמרא מספרת שרבי עקיבא היה גבאי של צדקה. הוא היה גדול הדור, אבל היה אוסף צדקות ומחלק לנזקקים. בגלל שהוא אדם חשוב ונכבד, כולם מייקרים אותו, כשהוא פונה אז ודאי שנותנים בעין טובה. והוא לא אמר, אני עכשיו גדול הדור, אני לא הולך להתעסק עם צדקות, לא לפי כבודי. היה ניגש ומטרים אנשים ונותן לצדקות. פעם אחת נזקק לסכום גדול לצדקה. אין בקופה. פנה לרבי טרפון. רבי טרפון גם היה אז מגדולי הדור, והיה עשיר גדול. אמר לו, יש לי עסקה בשבילך, אתה משקיע כסף, אתה מרוויח אחר כך המון. פי כמה ממה שאתה משקיע. אבל צריך בשביל זה נניח $100,000. זה פנקס צ'קים, $100,000, סומך עליו. מבין שכנראה הולך לקנות בניין, משרדים, הולך לקנות איזה שדה שתניב יבול מיוחד. כי הוא אומר לו, אתה משקיע, אתה מרוויח פי כמה יותר. הלך ולא חזר. אחרי תקופה פוגש לו רבי טרפון, אומר לו, מה עם ההשקעה? לא הבאת חוזה, משהו, מה קנית, מה עשית עם הכסף הגדול שנתתי לך? מספרים חז"ל, פתח לו ספר תהילים, אמר לו, תראה מה שכתוב. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. קרנו תרום בכבוד. אומרת הגמרא שאמר לו רבי טרפון, למה לא אמרת לי? היית אומר לי שנתת לי צדקה. אמר לו, תראה מה כתוב. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. מה התשובה שהוא ענה לו? מסבירים המפרשים כך. כשאדם הולך עם שק של תבואה, יש לו חצר, יש לו גינה, יש לו שדה, הוא הולך עם השק, ויש שם חור. ומהחור הזה נפלו זרעים.
וירד גשם. את הזרעים האלה הוא לא פיזר בכוונה. הם התפזרו מעליהם. הם יצמחו או לא יצמחו? הם יצמחו. יש בוץ, יש גשם, יצמחו. אמר לו רבי עקיבא, אפילו שאתה לא התכוונת לתת, פיזר, מה זה פיזר? למה לא כתוב רק נתן לאביונים? אמר, תדייק מה כתוב בפסוק. פיזר, אפילו שזה יתפזר לך בלי שתתכוון. אבל בסוף זה הגיע לאביונים. אדם שהולך ברחוב, נפלו לו כמה שקלים, בא עני, מצא את זה, הלך קנה לעצמו ארוחת צהריים. כתוב כאן שהוא יקבל שכר של מצוות צדקה. אבל לא התכוונתי לתת צדקה, הכסף עבד לי. פיזר, נתן לאביונים, צדקתו עומדת לעד. הקדוש ברוך הוא שומר לך את המצווה הזאת שעשית. לכן אמר לו, נכון שלא ידעת שזה הולך לצדקה, אבל תדע שהשכר שלך זה כמו שידעת, יש לך על זה שכר גדול. ממשיך כאן ומביא, גדולה היא הצדקה שנמשלה לזרע, כעניין שנאמר, בבוקר זרע את זרעך, ולערב על תנח ידיך. ולמה נמשלה הצדקה לזרע? מה הזרע הזה אדם זורע 100 וכונס ממנה כמה מאות? כך כל מה שאדם נותן לצדקה, מתרבה לו כזרע הזה. וכן הוא אומר, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא 100 שערים, ואמרו חכמים בהגדה, זרע צדקה לעניים. מה כתוב כאן? כשאדם נותן, התחושה היא, היה לי 100, כעת נשאר לי 90, כי נתתי מעשרות. אומרים חז"ל, היה לך 100, נתת 10, עכשיו יש לך 200. אבל אני רואה בקופה 90, זה רק למראית העין. בפועל, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך על מה שנתת, פי כמה ממה שנתת, פי 10 יותר. לכן נמשל לזרע. הצדקה נמשלת לזרע, אתה מוציא משהו, זה כמו שנשאל את העיקר. אתה לוקח שקים של תבואה, ואתה קובר אותם באדמה. לא חבל? תיקח את החיטים האלה, תעשה מהם קמח. למה אתה קובר אותם באדמה? מה יענה העיקר? אני קובר אותם באדמה, כי מכל אחד אני אקבל גבעול שיש בו 10, כמו הגרעין שזרעתי. כך גם בצדקה, אתה מרגיש שהוצאת, כמו הוא שקבר באדמה זרעי, אבל מה שיצמח לך מזה אחר כך, זה פי כמה וכמה. עוד מביא כאן, לעולם יחלק אדם מממונו לצדקה, לפי שאין אדם נותן משלו כלום. עוד זווית חשיבה שיכולה לעודד אדם שקשה לו לתת. אין אדם נותן משלו כלום. שנאמר, לי הכסף ולי הזהב נאום השם צבאות. ואמרו חכמנו זיכרונם לברכה, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. לפיכך, אל יהי אדם צרעין בממונו של מקום, ויעשה ממנו צדקה. בכסף של האדם הוא יכול להיות קמצן, בכסף של מישהו אחר יכול להיות קמצן. זה לא שלך, של מישהו אחר אומר לך, קח תחלק. אז אתה לוקח ומחלק. ופה מי שנותן לך גם אומר לך, תחלק, ואני אתן לך פי כמה יותר, שיהיה לך, שאתה תוכל ליהנות מזה יותר. יש אמנם דבר שצריך לתת עליו את הדעת, שמלמדים אותנו חכמים, גם כשאדם נותן צדקה, צריך לדעת איך לתת, בצורה מכובדת, שהשני לא ייפגע. לפעמים אתה יכול לתת צדקה, והוא נעלב, הוא לקח, כי מה הוא יעשה? הוא זקוק לזה. אבל תמיד לתת בדרך של כבוד. יש בדברי חז"ל משפט מעניין, שכדאי לצטט אותו. גדול פיוס דברים שהאדם עושה לעני יותר ממי שנותן לו צדקה. שכל הנותן פרוטה לעני מתברך ב6 ברכות. ומביא כאן פסוקים. הלא פרוס לרעב לחמך, כשאתה נותן פרוסת לחם לעני, מה עשית? נתת לו צדקה. ואז יש פסוקים אחר כך, רשימה של 6 ברכות שמשמיים האדם הזה מתברך. והמפייסו, מי שמחזק אותו, מעודד את רוחו, האדם שבור, רצוץ, הוא לא יודע מה יהיה מחר, איפה, ממה הוא יתפרנס, איך הוא יחיה. המפייסו מתברך ב11, שנאמר, ותפק לרעב נפשך, תפק זה תוציא, תוציא לרעב את הנפש שלך. קודם מדבר, נתת לו לחם, עכשיו אתה נותן לו את הנפש. איך אני נותן לו את הנפש? איך אפשר לתת נפש לעני? שאתה מדבר איתו, אתה מעודד אותו, תומך בו, מחזק אותו, מתברך ב11 ברכות. ואז מביאים כאן את כל הרשימה של הפסוקים שהאדם הזה מתברך. לכן הרמב"ם כותב על פי דברי חז"ל שבנתינה, במצוות נתינה לעני, יש דרגות. הדרגה הכי גבוהה, כשהנותן לא יודע למי הוא נתן, והמקבל לא יודע ממי הוא קיבל. מה הכוונה?
אדם שהולך לעני, יודע, יש לו בשכונה אדם נזקק, בקושי גומר את החודש, ואומר לו, קח 1,000 שקלים, שיהיה לך... הוא אומר לך, תודה רבה, מאוד מעריך את זה, באמת, הולך, קונה אוכל למשפחה, בגדים, מה שהוא צריך. בכל פעם שאתה רואה אותו, מה אתה מרגיש בלב? אני נתתי לו. כל פעם שהוא רואה אותך, מה הוא מרגיש בלב? הוא נתן לי. עשית צדקה, קיימת, תקבל על זה שכר, אבל המצווה הזו היא לא מושלמת. יש מצב שאתה אומר לגבאי של בית הכנסת, אני לא רוצה לתת לו שהוא לא יתבייש ממני, אבל אני יודע שאין לו כסף בבית. קח את הכסף הזה, תן לו, אל תגיד לו שאני נתתי. זה כבר מצב יותר טוב. כי כשהוא רואה אותך הוא לא מתבייש. כי הוא לא יודע שאתה נתת לו, העברת את זה דרך הגבאי. אבל כשאתה רואה אותו, מה אתה מרגיש בלב? אני נתתי לו. אז עדיין זה לא מושלם. יש מצב הפוך. שהמקבל לא יודע ממי הוא מקבל, יודע ממי הוא מקבל, והנותן לא יודע למי הוא נתן. גם זה לא מושלם, כי כל פעם שהוא רואה אותך הוא מתבייש. השלמות שאתה נותן לגבי של צדקה, אתה אומר לו, אל תגיד לי למי אתה נותן, וגם אל תגיד לו שאני נתתי את זה. הוא לא צריך לדעת שאני נתתי. זה שלמות של צדקה. שאתה לא מתנשא מעליו כשאתה פוגש אותו, כי אתה לא יודע שעזרת לו, והוא לא מתבייש ממך כשהוא רואה אותך, שהוא לא יודע שאתה זה שעזרת, הוא קיבל את זה מהקופה של הצדקה, מהגבאי של הצדקה. כי נפש האדם היא חשובה לא פחות מהגוף. עד כדי כך שחז"ל אמרו שהיא יותר חשובה. אתה מפייס אותו בדברים, עודדת את רוחו, זה אפילו יותר ממה שנתת לו צדקה. לא תמיד האדם מושפע מהתובנה הנכונה. יש דברים שאתה מתלהב שאתה עושה אותם, ויש לך חשק לעשות את זה, אבל בפועל, על פי רצון השם, יש דרגות של צדקה שהן יותר גבוהות ממה שאתה עושה עכשיו. תעודד אותו, תחזק אותו, תתמוך בו. הוא צריך כסף, גם תעזור לו, אבל תחזק את רוחו. חז"ל אמרו על הפסוק, ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו לחברו, יותר ממשקה וחלב. מלבין שיניו, כלומר מחייך חיוך, שרואים גם את השיניים, זה חיוך שבא מכל הלב, לא חיוך מאולץ של דרך ארץ. כשהשיניים נחשפות, זה בדרך כלל חיוך שאדם באמת מחייך, שהוא שמח לראות את השני. גדול המלבין שיניו לחברו, יותר ממשקה וחלב, כי אתה נותן לו חיות, אתה נותן לו להרגיש שאני שווה. היה סיפור שסיפר יהודי בירושלים, שפגש אותו אדם, ואמר לו, אני רוצה להודות לך שהצלת לי את החיים לפני כמה שנים. אף פעם לא עשיתי כלום בשבילך, לא נתתי לך כלום, לא עזרתי לך שום דבר, מה פה שהצלתי לך את החיים. והוא סיפר לו שהיה במשבר עמוק, קרה לו משהו במשפחה שם, ועוד איזה צרות שהתאספו הכל ביחד, והוא החליט שהוא שולח יד בנפשו. הוא הגיע לייאוש מוחלט, והחליט שהוא שולח יד בנפשו. תכנן איך הוא עושה את זה, יצא מהבית לכיוון של המקום ששם הוא רצה לבצע את מה שהוא תכנן. הוא אומר, כשהלכתי ברחוב, אתה באת מולי, וחייכת אליי, ואמרת לי, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? ואני עניתי לך בפנים יבשות והמשכתי. אבל אחרי שצעדתי, כבר ההרגשה שלי השתנתה. יש פה מישהו שאוהב אותי. הוא לא סתם אמר לי שלום, הוא חייך. ראיתי על החיוך שלו, ראיתי את העיניים, את המבט, את האהבה שלו כלפיי. ופתאום התחלתי להירגע. וחזרתי לבית לחשוב על זה עוד, בסוף ברוך השם הדברים הסתדרו, עליתי על דרך המלך. הוא אומר לו, אתה הצלת לי את החיים. בלי החיוך שלך, בלי השלום, בלי הבוקר טוב, איפה הייתי היום? וכמה סיפורים כאלה ישנם שאדם יכול בעידוד שמעודד אדם, נותן לו את ההבנה ששמח בו, אוהב אותו, רוצה אותו, הוא מחזיר לו את החיים, מחיה אותו. כך כל דבר, כשאדם רוצה לתת, צריך לחשוב גם איך הוא נותן, לאיזו מטרה הוא מקדיש את הצדקה. אחרי הטבח הנורא הזה שהיה בעזה והמלחמה שפרצה, מלחמת חרבות ברזל, עם ישראל התגלה בתפארתו, כמה נתינה מכל רחבי העולם, שפע של נתינה, שרק רוצים לתת ולעזור ועוזרים לחיילים. אבל כמה פעמים כששאלתי את הנותנים, לאיזה מטרה אתם נותנים, מה אתם עושים? אז התשובה המצויה הייתה שיעשו על האש, שיהיה להם שפע. טוב, זה יפה לעשות על האש, אבל צריכים לחשוב על עוד דברים. איך אתה מסייע לו מבחינה רוחנית? אוכל הצבא גם נותן להם. אתה עושה לו על האש, עשית יותר נחמד, יפה מאוד. אבל אתה נותן לו ציצית, נותן לו ספרים שהוא יתחזק מהם, ספרים שהוא יתחיל לשמור שבת, שיתחיל להבין מה זה בורא עולם,
והיום הצמא הוא אדיר, הצמא ליהדות, אי אפשר לתאר אותו. כמה יהודים התחילו ללכת עם ציציות שלא היו הולכים לפני כן. ההתעוררות הגדולה שהלבבות נפתחו, וזה דבר שצריך לדעת. תן גם חומריות, אבל אל תשכח לתת גם רוחניות. חז"ל אמרו, גדול המחטיאו יותר מההורגו. אדם שמכשיל את החבר שלו בעבירה, יותר גרוע ממי שהרג אותו. למה? כי מי שהרג אותו, לקח לו את החיים בעולם הזה, אבל הוא בא לעולם הבא, שם הוא כן חי. אבל מי שהחטיא אותו, הכשיל אותו בעוון, לקח אותו למקום שלא צריך והכשיל אותו בעבירה, מה הוא לקח לו? את העולם הבא שלו הוא לקח לו. זה הרבה יותר גרוע. מזה נלמד גם הפוך. שגדול המזכה את חברו, מחזק אותו, בוא לשיעור תורה, תתחיל תפילין, שלום בית, לפעמים יש ריב בין שניים, ואתה מקדיש קצת זמן, אתה יושב עם הבעל, יושב עם האישה, הם מכירים אותך שניהם, אתה קרוב משפחה או שמעריכים אותך, אתה יושב, מדבר, עושה שלום ביניהם. זה דבר עצום, דבר גדול, זה יותר מה שנתת צדקה לבן אדם. כי פעמים שהרוחניות שהאדם מקבל, השמחת חיים, המרפא לנפש, מסייע לו יותר מכל דבר אחר. נראה כאן עוד דבר מעניין שמופיע בתלמוד. הגמרא אומרת במסכת שבת בדף קד על סוד האותיות העבריות שיש בהם מסרים. פעם הרחבנו בנושא הזה, נאמר כעת דברים בקצרה. כל אות, פירוש המילה אות, סימן לכוח הרוחני שטמון באותה האות. האותיות העבריות הן לא כמו שפות אחרות שהן צלילים. למשל באנגלית זה A, B, C, D, הכל צלילים. בעברית לא A, אלא א' מלשון אלוף. לא B, אלא ב' מלשון בית. ג' מלשון גומל. כל מילה יש לה משמעות שמלמדת מה האות הזו מכילה. השורש של כל האותיות בעולם זו השפה העברית. גם בצליל של האותיות, בספר הצופן הראינו שם את הטבלה, שגם צלילים שלכתחילה לא נראים מה הקשר, אבל כשאתה בודק את ההשתלשלות ההיסטורית, אתה רואה איך הצלילים, כל האותיות של ה-ABC, הכל מבוסס על האלף-ב', וגם הצורה של האותיות, במשך הדורות יש שינויים, שאותיות האלף-ב' הבאנו שם טבלה של שפות שונות, שאתה רואה איך המקור שלהם בעיוות של הצורה של האותיות של האלף-ב'. כי האותיות האלה בהם נברא העולם, שפה העברית, אותיות הקודש. האות א' מייצגת את אלופו של עולם, שזה הקדוש ברוך הוא. לכן האות א', מה הערך המספרי שלה? 1. והקדוש ברוך הוא היחיד שהוא אחד באמת. יש הרבה אחדים בעולם. למשל, אתה נמצא בחדר שיש שם איזה רמקול גדול, זאת אומרת, בחדר יש רק רמקול אחד, אבל זה אחד יחסי, כי במקומות אחרים יש עוד כמוהו. והוא עצמו מורכב מחלקים, הוא לא אחד מוחלט. הקדוש ברוך הוא היחיד שאין כמוהו בשום מקום אחר, ושהוא לא מורכב מחלקים. לכן האחדות האמיתית, האחד, האלף, זה הקדוש ברוך הוא. זה מייצג את האלף. כלומר, הפוך, האלף מייצגת את הקדוש ברוך הוא. גם הצורה של האות א', בשונה מכל האותיות שיש להם קירות, רצפה, גג, כל אות יש לה משהו אחר, האות א' היא נראית כפורצת לארבע רוחות העולם, אין לה גבולות, כי זה מייצג את האין סוף. גם הצורה של האלף היא מעניינת, יש שם ו' אלכסונית, י' למעלה וי' הפוכה למטה. מה הערך המספרי של שלושתם? י' וי' וו'. 26. מה זה 26? שם הוויה. י', אחר כך ה', ו' וה' זה 26. מכל הזוויות, האות א' מייצגת את הקדוש ברוך הוא. גם אלוף, הגיית המילה, הערך המספרי, צורת האות. שאגב זה משפיע על שם האדם. אדם שיש לו את האות א' בשם, בפרט אם היא האות הראשונה, הוא אדם ששואף לרוחניות בעוצמות. כל יהודי יש לו שאיפה לרוחניות. אבל אם יש את האות א', זה פורץ בעוצמות, יהיה לו כסף, יהיה לו הנאות, יהיה לו הכל, לא מדבר אליו, מרגיש ריק. תורה, כמו דג שחזר למים, מתחיל להרגיש חיות ובהירות. בפרט עם האות הראשונה, בתחילת השם, זה האות א', יש לזה משמעות גדולה. הבית, כבר משהו אחר. האות ב' מייצגת את הבית, את הבריאה. א' זה הבורא, ב' הבריאה. לכן התורה מתחילה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ באות ב', כי זה בריאה, בריאה שייכת לב', כי ב' זה כבר שניים, זה חלקים מורכבים.
לעומת זאת 10 הדיברות, אנוכי השם אלוקיך מתחיל באלף. כי הקדוש ברוך הוא פה מדבר על עצמו. בתורה כל פרט יש לו משמעות. אז האות ב' מייצגת בית. מורכבת מחלקים, יש לה יסוד שהוא רחב יותר מהגג, תקרה, קיר ופתח. זה מה שמאפיין בית. תקרה, יסוד רחב, קירות ופתחים. אז זה האות ב'. האות ג' כבר קופצת לבן אדם שהוא גומל חסד. ג' מלשון גומל. העולם נברא כדי שאדם ישתנה, יתעלה, יבנה את הרוחניות שלו, יהפוך מנוטל לנותן, שנותן זה גם בבן אדם לחברו, וגם שאתה עושה לכבוד השם, לפי רצון השם. לכן הצורה של האות ג' איך היא נראית? כבר לא כמו האותיות הקודמות. האלף, הצורה מייצגת את אלוקים, אין סוף. ב' מייצג בית. ג' כבר מייצג בן אדם. נכון? מה הצורה של האות ג' איך היא נראית? כמו אדם, יש לו ראש למעלה, גב ושתי רגליים. אבל האות ג' כפי שכותבים אותה בספר תורה, איך היא נראית? כמו אדם עומד או כמו אדם שצועד? צועד, נכון? רואים אותו מושיט את הרגל קדימה, פוסע. לאיפה הוא הולך האדון ג' הזה? הולך לגמול חסד. עם מי? עם הדלת. הדלת עומד רעוע על רגל אחת. האות דלת, כל האות יש לה צד חיובי וצד שלילי. האות דלת היא כמו מנוף, עם מלשון דלות ומלשון דליה, שני צדדים. ארוממך השם כי דיליתני, הרמת אותי. אבל גם דלות. לכן אלה שיש להם אות דלת בשם, הם תמיד נמצאים באיזון של או למעלה או למטה כזה, לא באיזון רגיל. תמיד אתה רואה אותו או שהוא למעלה, גם ברוחניות, מבחינה כלכלית, זה או למעלה או למטה. צריך לשאוף להיות למעלה, כי אם לא זה יהיה למטה. להיות כל הזמן למעלה. זה האות דלת. מהצד השלילי של הדלת, שזה דלות, אז ג' דלת, רואים שהאדון ג' הולך לדלת כדי לתת לו צדקה. שואלת הגמרא, מפני מה פניו של הדלת, מופנים לכיוון השני? אם הג' עומד כאן, והוא בא לכיוון הדלת, נראה שהדלת מפנה לו את הגב. נכון? כשכותבים א', ב', ג', ד', הפנים של הד' הוא לשם, המקום היותר רחב, היותר פתוח. הגב לכיוון הג'. למה? משיבים חז"ל כדי ללמד אותך איך נותנים צדקה. כשאתה נותן צדקה, אל תיתן לו בפנים ותבייש אותו, אלא תן לו את זה מתן בסתר, מאחורי הגב תיתן לו, בלי שירגישו. שואלת הגמרא, ולמה האוזן של הד' מופנית לכיוון הג'? יש את הבליטה הקטנה הזו של הד'. מה פשר האוזן הזו שמופנית? אומרת הגמרא, גם בזה בא ללמד אותך. פעמים שאתה ברוך השם מבוסס כלכלית, ורוצה לעזור לאדם נזקק. אתה בא אומר לו, קח 1,000 שקל שיהיה לך לפסח, לחגים. והוא אומר לך, לא, אני לא צריך. אתה יודע שהוא כן צריך, אבל הוא מתבייש. לא צריך. אתה אומר לו, זה בסדר, תיקח, תרגיש בנוח. לא רוצה. אתה אומר לעצמך, מה אני יכול לעשות יותר מזה? דיברתי יפה, כיבדתי אותו, הוא לא מוכן. אתה רואה אותו מפנה את הגב והולך. האות ד' מלמדת, גם כשהעני, האביון הזה, מפנה לך את הגב והולך, תדע, הרי הוא נזקק באמת. האוזן שלו עדיין קרויה לאחור, אולי הוא ימצא דרך לתת לי בלי שאני אתבייש. הוא כן רוצה, רק הוא מבויש. תמצא דרך איך לתת לו. או תיתן לו על ידי אחרים, או שכמו שהיה עושה, שבגמרא מסופר, אחד החכמים היה מכניס מתחת הדלת, כל בוקר היה מכניס לו איזה סכום שיהיה לו מה לאכול היום, בלי שהוא ידע. או שהוא מפנה את הגב והולך, תקרא לו, תגיד לו, בוא, אתה יודע מה? בסדר, אתה לא רוצה לקחת, אל תיקח. קח הלוואה, תחזיר לי עוד חודשיים. הוא אומר לך, טוב, אם הלוואה בסדר. עכשיו, אתה בלב לא מתכוון לקחת ממנו בכלל. אבל הלוואה הוא מוכן לקבל, אז בסדר, תן לו את זה בצורה כזו. זה סוד האותיות, שהאותיות עצמן מלמדות מוסר. יותר מזה, אומרת הגמרא, תשים לב שסדר האותיות א', ב', ג', ד', גם בא ללמד אותך מוסר. יש אדם שמבחינה כלכלית יכול לעזור לאחרים, אבל הוא לא יוזם. הוא יושב בבית ואומר, אם יפנו אליי אני אתן. וכשפונים הוא באמת נותן. האותיות מלמדות, א', מי זה א'? אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לעשיר שיושב בתוך הבית, בתוך הבית, צא מהבית, הרי כשרואים את הבית, הפתח של הבית, אחרי הפתח נמצאת האות ג'. היא נראית שהיא יצאה מהבית והיא הולכת לאיפה? לכיוון הדלת. למה? כי א' אומר, צא מהבית ולך לעני ותגמול איתו חסדים.
כל זה טמון בסוד האותיות העבריות. נמצא בסיכומם של דברים, כשאדם אומר לעצמו, אני רוצה להיות אדם שהוא נותן. נותן זה לא חייב להיות כסף. נותן זה יכול להיות חיוך, מילה טובה. ליצור אווירה טובה סביבי. כל מקום שאני מגיע, שאנשים ירגישו טוב, לפרגן, להחמיא, לעשות טוב. אבל אתה קם בבוקר אומר, מה אני יכול לעשות טוב לאחרים? אני רוצה שכולם יהיו מאושרים. אני מוכן להקריב מעצמי, לוותר כדי שלאחרים יהיה טוב. האדם הזה הופך להיות אדם מתוקן, אדם מושלם, והכי שמח בעולם. יש אדם יותר שמח ממי שנותן? כמה שהוא מרוכז יותר בעצמו, אפילו שיש לו המון כסף, אבל הוא אדם עצוב. הוא יכול לפתוח כספת ולראות שם אוצרות, אבל הוא אדם דיכאוני. אבל אדם שנותן, צריך לדעת שהוא מרוויח הכל. קודם כל מרוויח חיים. הוא צדקה תציל ממוות. אתה לא יכול לדעת איזו גזרה מתבטלת ממך. יש דבר יותר חשוב מהחיים, שווה. מבחינה כלכלית, צדקה זה כמו זרע. אתה מוציא מעצמך, זרעים אתה מוציא, אתה קובר אותם באדמה, אתה יכול לעשות קמח, אתה אומר לו, אני אקבור אותם. אבל אתה יודע שאני קובר, כי יצא לי מזה אחר כך יבול, פי כמה. גם הצדקה מכפילה את עצמה פי כמה. אתה חושב שאתה נותן, ונתנו, זה חוזר אליך. והמחצית, כמו שראינו, הצדיק באמצע, חי קרוב, והמת רחוק. מקרבת את החיים, מרחיקה את המוות. האדם מגיע לעולם הבא, כמה שכר הוא מקבל. ויש עוד דבר מעניין שכדאי לציין, חז"ל אומרים ששכר מצוות בהי על מה לקה. אין שכר על המצוות בעולם הזה, רק בעולם הבא. ולמה? ההסבר פשוט. ילד קטן שיש לו כרטיס הגרלה שזכה בפרס הראשון של ארצות הברית. יש בארצות הברית, לא כמו כאן, כסף קטן 50 מיליון שקל. שם זה יכול להגיע על $500 מיליארד, הפרס הראשון בהגרלות שיש שם. והילד הזה יש לו כרטיס שזכה $500 מיליארד. אבל הילד הזה הוא בן 2, בן 3, וזה שלו. אם יבוא מבוגר ויאמר לו, קח סוכריה, תן לי את הפתק הזה. והילד שמח, קיבלתי סוכריה. האדם הזה אדם ישר או אדם נוכל? נוכל. הילד הזה מסודר לכל החיים, הוא ונכדיו ובניו וניניו, ואתה לוקח לו את זה. אדם שמקיים מצווה, והקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר בעולם הזה, זה כמו לתת לך סוכריה ולקחת ממך צ'ק של אין סופי. כי כל מצווה בעולם הבא זה שכר נצחי, זה עונג לנשמה, זה רמה אחרת, זה לא הגשמיות שנגמרת מהר. לכן שכר מצוות בהי על מה לקה. אין שכר על המצוות בעולם הזה, רק בעולם הבא. אבל יש מצוות שהמשנה בתחילת מסכת פאה אומרת, אדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. כלומר, על המצווה אתה לא מקבל שכר, הקרן נשארת, אבל את הריבית אתה מקבל. זה אוכל פירותיהם. כמו יש לך עץ, העץ נשאר לעולם הבא, אבל הוא מוציא פירות, את הפירות תקטוף, אתה יכול לאכול כאן. ואחת המצוות שם זו מצוות החסד, מצוות הנתינה, צדקה, כשאתה נותן לאחרים, לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה אתה מקבל שכר, אוכל פירותיהם בעולם הזה. כל המצוות יש בהם גם בעולם הזה, שאדם הולך בדרך ישרה, אז הוא חי בצורה מאוזנת, יש לו סיפוק, יש לו עושר, אבל זה דברים עקיפים שאתה מקבל. אבל שכר ישיר על המצווה, במצוות צדקה, זה אחת המצוות שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. כך אדם שמביא שלום בין אחד לשני, אדם שלומד תורה, שהמשנה שם מונה את כל הרשימה של המצוות המסוימות שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו. וכל אדם שמתבונן בדברים, פתאום מתחיל להרגיש צורך, אני רוצה להיות נותן, אני רוצה לסייע, מה שבידי. השם נתן לי כסף, אני אעזור בכסף. אין לי כסף, אני אעזור בחיוכים, אעזור בחסד, בנתינה, בדיבור טוב, במילה טובה, בהתנדבות, בפעילות. לא חסר פעילויות של חסד שאדם יכול לעשות גם ברוחניות וגם בגשמיות. נקדיש את הדברי תורה שיהיה לשמירת עם ישראל וחיילי ישראל בכל מקום שהם, ושהקדוש ברוך הוא ישיב את החטופים במהרה לבתיהם בריאים ושלמים בגופם ובנפשם, ושהדברי תורה יהיו להצלחת כל הציבור שנמצא איתנו כאן, כל הצופים בכל מקום שהם, שהשם ייתן לכולם בריאות ונחת, זיווגים הגונים בזרע קודש, אמן ואמן. אמן. תודה רבה לכבוד הרב זמיר כהן שליטה. אנחנו לשאלות. אני בן 17 והחלום שלי אופנוע. הבעיה שהוריי מתנגדים, מה נכון לעשות?
אמרתי פעם שאם היה תלוי בי, הייתי מחוקק חוק שרישיון לאופנוע מגיל 50 ומעלה. לא לפני כן. וההורים ודאי צודקים. הורה שאוהב את הילד שלא ייתן לו אופנוע בגילאים האלה. זה גיל של התלהבות, זה גיל של חום פנימי, וגם לא מכירים עדיין את הכללים בכבישים, בדרכי ההתנהלות הנכונה, כמה תאונות, כמה צרות, כמה צעירים קיפחו את חייהם, כמה נקטעו רגליהם בעקבות תאונות כאלה. לכן, כשההורים מתנגדים, גם אם הילד בן 17 והוא מרגיש שאני חכם ונבון ואני שקול ואני יודע מה שאני עושה, ודאי שצריך לשמוע על ההורים. יש בזה גם מצוות כיבוד הורים, גם שמירה על הילד עצמו, ואם הוא מרגיש, אבל זה חלום שחלמתי עליו, אני כל כך מצפה, חז"ל לימדו אותנו לפום צערה אגרה. לפי ההקרבה, ככה שכר. כמה שקשה לך יותר, ההתמודדות, אבל אתה אומר, גם אם אני לא קולט למה זה כל כך חשוב, לדעתי אני יכול לשמור על עצמי, אבל אני מקיים פה מצוות כיבוד הורים. רק כמו שאמרתי, זה לא רק כיבוד הורים, יש בזה גם מצווה של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. יש דברים שצריך להוציא לצעירים מהראש את החלומות מהסוג הזה, בגלל הסיכון הגבוה, דווקא ההתלהבות הגדולה גורמת לסכנות יותר גדולות. ואנחנו הצטווינו בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אדם צריך להיזהר שלא לסכן את חייו. בפרט שבאופנועים, גם אם אתה זהיר, אבל לא תמיד נהג המשאית רואה אותך, לא תמיד, אתה הולך לפי כל הכללים, מתנהג כמו שצריך. אבל לא תמיד, הכלי עצמו הוא כלי שהוא מסכן את מי שנוסע עליו. לכן צריך לעשות הכל, בעזרת השם, שהשם יזכה אותו, שיהיה לו רכב לבחור הזה, במקום אופנוע, ושיהיה שמח ומרוצה מהרכב, לא פחות מהאופנוע. רק אולי, סליחה, לפני, יש כאן את ההודעה על סמינר ערכים, סמינר רווקים, יש בשבוע הבא במלון פארק בנתניה, מיום חמישי עד מוצאי שבת. למי אפשר לפנות? הנה הנציג של ערכים נמצא כאן. כל החבר'ה הצעירים מאוד מומלץ, מגיעים לשם בחורים, יש פה גם ברוך השם בחורים, אלדר היה, עוד אחרים היו, יכולים להעיד כמה הידע שרוכשים ביומיים האלה זה עושה טוב לאנשים. כן. שלום לכבוד הרב זמיר. אני רוצה להתחיל לקיים מצוות ורציתי לדעת על פי איזה דרך עליי לנהוג, מבחינה הלכתית, אשכנזי או ספרדי. חשוב לציין שבבית הוריי לא קיימו מצוות. תודה. ראשית חשוב לציין, כל הפילוג הזה והפיצול שיש בין מנהגי אשכנזים למנהגי הספרדים, אמנם במצב של היום כל אחד צריך ללכת לפי מנהגי אבותיו, אבל זה לא הדבר הרצוי. הציפייה שלנו למשיח וגאולה שיאחד את כולם. יש נבואה, ישוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו, נבואה שנאמרה על הגלות, שבזמן הגלות עם ישראל התפלג, גם במנהגים, אמנם ביסודות של ההלכות, אין הבדל, אשכנזים, ספרדים, כולם שומרים שבת, כולם יודעים שלא מדליקים אש, יש לו מלאכות שאסור. ביסודות, פסח כולם אותו פסח, אוכלים מצות, לא אוכלים חמץ, טהרת המשפחה, אבל יש פרטים שיש הבדלים, לא ביסודות, בפרטים יש הבדלים בין אשכנזים לספרדים, ויש נבואה על כך שנצא לגלות, חלק מהצרות שיהיה את הפיצול הזה. נכון להיום, כל אדם צריך ללכת על פי מנהגי אבותיו. מי שהוריו מארצות אשכנז, ילך לפי מנהגי אשכנזים, מארצות ספרד, לפי מנהגי הספרדים. אצל חוזרים בתשובה, כמו שהשאלה שנשאלה כאן, זו שאלה מאוד מעניינת, יש באמת דיון בפוסקים, אדם שאומר, ההורים שלי לא שמרו כלום, ואני עכשיו חוזר בתשובה. האם אני רשאי לבחור לעצמי את מה שליבי נמשך? למעשה כך, אם רבו, מי שהחזיר אותו בתשובה, הוא אשכנזי או ספרדי, גם מי שלא גדל כמנהג רבו שהחזיר אותו בתשובה, אבל הוא האבא הרוחני שלו. בגמרא כתוב, אבדת אביו, הלכה שנפסקה בשולחן ערוך. נניח, הלכתם לים, כל המשפחה, וכמובן חוף נפרד, צנוע, הכל בסדר, ואביך נמצא שם, וגם רבך נמצא שם, מי שמלמד אותך תורה. פתאום גל עצום בא, סחף את הארנקים של האבא ושל הרב. ואתה שחיין מעולה, יכול לזנק למים, אבל אתה יודע, לא יכול גם כאן וגם שם, אתה גוף אחד. איזה ארנק צריך להציל? אבדת אביו ואבדת רבו. האבדה של מי קודמת? כתוב במשנה, אבדת רבו קודמת. למה? כי אביו הביאו לעולם הזה, ורבו הביאו לעולם הבא, שזה יותר חשוב. עכשיו, הולכים על פי גדרי ההלכה. לכן,
אדם שרבו הוא אשכנזי או ספרדי והוא הפוך מזה, לדעת הרבה פוסקים הוא יכול לעבור ממנהג אבותיו למנהג רבו, כי זה אבא הרוחני. ההלכה למעשה היא כך, אדם שחוזר בתשובה והוריו לא נהגו, לא שמרו לי מצוות, אבל יודע, הסבא שלי בחוץ לארץ היו אשכנזים או שהיו ספרדים, בתקופה הראשונה שילך לפי מה שהוא מרגיש יותר שמחה במעשה המצוות. היו מקרים שחוזרים בתשובה אמרו לי שהסגנון של הסבא בהגייה של חוץ לארץ, הגייה חסידית, אני לא מתחבר לזה, לא יכול להתפלל בצורה כזאת, אני לא מבין את המילים. זה לא העברית שאני רגיל אליה. אז התשובה היא, אתה מתפלל בעברית רגילה, זה עושה לך טוב, תתפלל כך. זה גם תפילה, זו תפילה וזו תפילה. לאחר זמן, אחרי שהוא כבר נמצא בדרך התורה והתייצב, שם יכול לבדוק כל מקרה לגופו, האם לחזור למנהגי אבותיו של הדורות הקודמים, או להמשיך במה שהוא עכשיו, כי זה כבר קצת מורכב, כי פעמים התשובה כך, כמה פעמים ששאלו, כל מקרה לגופו, יש מצבים שממליצים לחזור למנהג האבות, יש מצבים שההמלצה היא תמשיך במה שעשית עד היום, אז זה כל מקרה לגופו, אבל זה בעצם הבסיס של הדברים. לסיום אנחנו רוצים להודות כאן למשה חיים היקר, לכל העוזרים לו, לארגן את השיעור, יבורכו כולם בכל מילי דמיטב. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתגדש שמי רבה, בעל מה דיברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה וקרא משיחה. בחי יכון ובו יכון בחי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, ואמו אמן. יהא שמי רבה מברך, לעלם ועל מעלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילם מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא, ואמו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון, דעסקין בו הייתה קדישתה, די באתרא דין ודי בכל אתר ואתר. יהיה לנה ולאון ולכון חינה וחסדה ורחמה, מן קדם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה, מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום אמרו אבו ברחמה ועושה שלום עלינו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. חזק וברוך, תודה רבה לכל המשתתפים, לכל המשתפים, אשריכם, תודה רבה לכולם, שיהיה לכולם ברכה והצלחה, נתראה בשבוע הבא, שיהיה שבת שלום ומבורך.